הלאה, הלאה, ג'מה, הנה, עכשיו אני מכיל לבן שלי לפה, וגם בא אלינו חבר ניר. אז אני רוצה לספר לכם משהו על ניר, החבר שלי. אתמול שכנעתי אותו סוף סוף לקנות אייפון. בסוף הלכנו לחנות, הוא קנה אייפון 12, יצא, גבר יצא, תימני, תימני, אבל יצא גבר, קנה אייפון. חיבר אותו הכל, הרים לי טלפון, שמח, מבסוט. נכנסים לאוטו, לוקח הטלפון, שם בכיס האחורי, יושב, פתאום אנחנו שומעים קרק! אני רואה את ניר עוצב את העיניים. אלוהים, תעשה שזה יהיה אגב. עכשיו, בואו חברים, נבוא לסנדוויץ' שלי, אני מכין לילד. הנה טחינה שהכנתי לפני חודש, היא עדיין טריה. ככה. ואז, המעדן שהכנתי, פשוט לא מהעולם הזה. אני שם את זה בצלחת, עם החלק השני שלו. אתה רוצה? שניים כאלה. צ'יפס, שנשים לו אחרי זה מלח. הוא יחליט מה לעשות עם זה. וחברים, אני רוצה להגיד לכם, זה, זה, זה וזה, וניר עכשיו עם הקפה שלו, הרים יוצא לו, תראה, תראה, תראה את לי, תראה. ואני כבר אכלתי, אל תבוא אליי, איזה רים ואיזה עמייד. בקיצור, אני אכין לך השניים, נכון רוי? I love you forever, שתמיד נחיה בשמחות, אמן. ביי.